שלום ציבור יקר, היום נעסוק בעניינה דיומה, ימי החנוכה הבאים עלינו לטובה על פי פסקי ומנהגי מרוקו, לוב, טוניס ואלג'יר. בתקופת בית המקדש השני גזרו גזרות מלכי יוון גזרות קשות על ישראל וביטלו אותם מדתם. לא הניחו לעסוק בתורה ובמצוות ולחצו לחץ גדול ופשטו ידיהם בממונם ובבנותיהם ונכנסו להיכל ופרצו בו פרצות וטימו הטהרות. היה צר מאוד לישראל מפניהם עד שריחם עליהם הקדוש ברוך הוא אלוהי אבותינו והצילם מידם וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום והושיעו את ישראל מידם. ומה השלב הבא? והעמידו מלך מן הכהנים וחזרה המלכות לישראל. כמה זמן נמשכה המלכות הזאת? מבית שני יותר מ-200 שנה עד חורבן הבית השני. וכשגברו ישראל על אויביהם ועבדו, איזה יום זה היה? יום כ"ה בכסלו, זה יום חנוכה, חנו מתי? בכ"ה בכסלו. ועד נכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור להדליק המנורה שבבית המקדש, אלא פח אחד של שמן שלא היה בו להדליק אלא נר ליום אחד בלבד. ונעשה בו נס והדליקו ממנו 8 ימים עד שקדשו זיתים והוציאו שמן טהור. ומפני זה התקינו לנו רבותינו זיכרונם לברכה 8 ימים אלו, אחרי ימי יום כ"ה בכסלו והלאה, שזה נקרא ימי שמחה והלל, ומדליקים בהם נרות בכל לילות בשמונת הלילות, לפרסם הנס ולגלותו. עכשיו בואו נראה מאיכן אנחנו מתחילים בחנוכה, במצווה של הדלקת הנרות. מנהג ישראל להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת בברכות. למה? כי יש בזה משום פרסום מדניסה. והרי כולנו יודעים שלכאורה מקום שמוכרים להדליק בו, מקום שישנים שם, מקום מישהו ביתו שגרים שם. אז למה בבית הכנסת מדליקים נרות החנוכה? יש בזה כמה דעות בראשונים. אז סיבה אחת כתוב בספר המנהיג, שאף שמעיקר הדין אין חיוב להדליק בתוך בית הכנסת. מכל מקום נהגו לעשות זה הנס, בגלל שהוא בא בבית מקדש עולמים. ועושים כן במקדש מעט. מה זה מקדש מעט? בית הכנסת. בגולה לפרסם את הנס, לפי שכולם מתקפצים בם, כמו בבית המקדש, שכל עם ישראל מתקפצים בבית המקדש. הריב"ש כותב, טעם נוסף, אנחנו מדליקים בבית הכנסת, לפי שיש אנשים שלא יודעים לקיים המצווה כתיקונה, ולהניחה, ולא יודעים לקיים את המצווה כתיקונה, ולכן זה עוד סיבה שהם מדליקים דווקא בתוך בית הכנסת. למה? הרי הגמרא בשבת מביאה שבפני הסכנה לא מדליקים בחוץ. כי הגויים יראו שמדליקים ויגידו, הנה אתם מקיימים את המצוות. לכן מעיקר הדין צריך להדליק את החנוכיה לכיוון רשות הרבים. אבל היות בעיית הגזרה של הגויים עצמם, אמרו חז"ל, אי אפשר להדליק בחוץ, תדליקו בתוך הבית בפנים. אבל מה נעשה בין פרסום מדניסה? בבית זה טוב לפרסם לבני הבית. מה נעשה משום פרסום מדניסה של הציבור? לכן אמרו רבותינו, תדליקו בפנים, גם בבית הכנסת, ששם כל הציבור כולו מגיע ומתכבד, ושם יש שם פרסום מדניס. בבית זה לבני הבית, בבית הכנסת לעיני כולם. ואם כן, זה הסיבה שאנחנו בעצם מדליקים נרות החנוכה בבית הכנסת עם ברכה. איפה נמצאת החנוכיה בבית הכנסת? אנחנו נוהגים לשים את החנוכיה מימין ההיכל בכותל דרום. למה? זכר למנורה שהייתה במקדש, שהייתה מונחת בצד דרום. ונוהגים להניחה במקום גבוה כמובן, לעיני כולם, כמה שיותר לפרסם את הנס. מי היה מדליק את החנוכה, את החנוכיה בבית הכנסת? דיברתי עם זקן רבני מרוקו, רבי ישוע ממן שליטה,
הוא אמר לנו שכל מקום שהוא נהג ברבנות במרוקו, חבדו את רב בית המדרש, רב בית הכנסת, רב הקהילה, רב העיר הדיינים, שהם מכובדים להדליק את החנוכיה. ואם הרב לא נמצא במקום, מי מדליק? אנחנו מכבדים את הגבאי שהוא ידליק את החנוכיה. כל יום ויום בבית הכנסת, איך פותחים תפילת ערבית? אז תמיד בחגים מתחילים במזמור של החג, בימי החנוכה אנחנו מתחילים במזמור של חנוכת הבית לדוד, שמדובר בעניינה דהומה. מנהג מרוקו כפסק השולחן ערוך, שמדליקים את החנוכיה דווקא בצאת הכוכבים, לא מקדימים ולא מאחרים, זה הזמן הראוי, ועד רבי זה מצווה מן המובחר כדעת הרמב״ם. וככה רבי שלום השש כותב, שמעתה אנו צריכים להחזיק במנהגנו להדליק אחר צאת הכוכבים כדעת מרן וכסברת הגאונים, ומי שמדליק קודם הזמן לדעת מרן לא יצא ידי חובה ואבי ברכה לבטלה. ולכן ככה המנהג שלנו ממש, סוף השקיעה שזה צד הכוכבים, אז מדליקים את החנוכיה, לא מקדימים ולא מאחרים. כמובן מי שנאנס ולא יכול, לא יכול להדליק את החנוכיה בזמן, זמנו משך כל הלילה. ואם הגיע כבר הבוקר והוא לא ידליק אתמול בערב, ואשתו גם לא ידליקה בתוך ביתו, אין תשלומים למצווה הזאת, ואפשר ימים ימשיך את המצווה כתקנה. עכשיו, בחוץ לארץ, איפה היינו מדליקים את החנוכיה? בתוך הבית בפנים, כמו שהסברנו, כתקנת רבותינו בפני הגויים. אומר רב שלום השש בשו"ת חי שמש ומגן חלק ד' בהשמטות עוד ו', ועתה שחזרנו לארצנו, מן הראוי להחזיר עטרה לאושנה ולהדליק את החנוכיה, מי שגר קומה ראשונה או שנייה, בחלון או בפתח לרשות הרבים, שבכך מקיימים את המצווה כתקנת הגמרא, מצוות החנוכיה היא שהוא ביתו על פתח הבית משום פרסום הדניסה. עכשיו, יש מקומות שעושים שיעורי תורה. עכשיו אומרים, אם האנשים מיד אחרי תפילת ערבית, כמו בכל יום ויום, עושים שיעור תורה או במנחה לערבית, אם ילכו לביתם, חלקם לא יחזרו. אז בנר מצווה כותר רבי יוסף משש, אפילו אם אחד לא יחזור לשיעור תורה, יתעכב עם אנשי ביתו, לא יבטלו השיעור תורה וכולם ישארו לשיעור תורה, וכולם יזכירו לכולם מיד אחר מכן לרוץ ולהדליק את החנוכיה. אבל מי שיעיין בנר מצווה, מי שלא משל, רבי יוסף משש כותב, מגלל שאיפה מדליקים את החנוכיה? בפנים. אבל אני שענה עם עוד שעה, כמובן לא שהוא משחק דברים בטלים, עוסק בשיעור תורה, ובכמה שמי נמצא בבית, אנשי ביתו, אשתו וילדיו, אז עוד שעה הם לא יברחו להם מבני ביתו, ובדי קיים את המצווה של החנוכיה. אבל לכאורה לפי זה דווקא בגלל שמדליקים בפנים. אבל היום איפה כולנו מדליקים? כמו שהזכרנו את רבי שלום משש, איפה מדליקים מן הראוי? בפתח. אם מדליקים בחלון ובפתח לרשות הרבים, עד אדרבה יש עניין לקיים כדברי הרמב״ם ושולחן ערוך פסק, לא מקדימים ולא מאחרים בצאת הכוכבים, מיד להדליק בזמנם. מה אדרבה? לעורר הציבור, רבותיי, יש לכם זכות. הרי מה זה ימי החנוכה? מה רוצים לעשות בימי החנוכה? לשכח את התורה, לבטל את האנשים מהתורה וקיום המצוות. עד אדרבה צריכים לחזק בקיום התורה והמצוות, ולכן מקומות שמדליקים בתוך הבית, כמו בחוץ לארץ, אם יש להם שיעור תורה, לא יבטלו שיעור תורה, כי מי יבוא לאנשי ביתו, הם יהיו גם עוד שעה. אבל היום בארץ ישראל שאנחנו מדליקים, כמו שהרב כותב, הם נראו להדליק בחוץ, בפתח, אז אדרבה, הדליקו בזמן בתוך ביתם, לאחר מכן יבואו לבית המדרש והמשיכו בשיעור התורה. מה נעשה עם אולמות? יש פעמים, יש אירוע בר מצווה, יש חתונה, יש בר מצווה, או לפעמים עושים ברחובה של עיר, מדליקים את החנוכיה, כמו אנשי חב"ד, האם אפשר להדליק בברכה או לא בברכה? כותב רבי שלום משש, זכר צדיק וקדוש לברכה, בשו"ת שמש ומגן. הואיל ולפעמים אנחנו רואים שברחוב מתכווצים, הרי למה מדליקים בתוך בית הכנסת? כי כולם, כמו בבית המקדש, מתכווצים שם באותו מקום, ואדרבה, יש בזה פרסום בדניסה, ופעמים יש שם יותר משלושה וארבעה, פי יותר משלוש וארבע פעמים, מה שיש בבית הכנסת. אומר רב משש, אותו מכבדים באנשי חב"ד להדליק את החנוכיה, שמעלים אותו עם המנוף, ואדרבה, אני אומר להם גם דברי תורה, ואדרבה, אנחנו מדליקים ברוב עם בהדרת מלך, ואני אומר לרבותיי, מי שלא מדליק בתור ביתו, אני מכוון לפתור אותו בהדלקה הזאת, שבכך יש פרסום הדניסה בצד ההידור עצמו. ומילא יוצא שאולמות בכל המקומות הללו, כמובן, רק אני רוצה להדגיש, המקומות שנקרא רבים, אדם עובד, יש לו עסק בחנות, העובדים שם, כמה אפשר להדליק בברכה? דווקא במקום שזה ציבור, כמה זה ציבור? עשרה.
אפילו יש לו דוגמה, לא יצאו, יש 6-7 עובדים, ויש באותו מקום גם כמה נשים, גם נשים מצטרפות, עניין 10 שנקרא ברבים. אבל פחות מכך, זה לא נקרא עניין של רבים. ועד נפקא מינה, אפשר למערך בברכה, לא יצאו הרשש בית הכנסת, שאין שם, עושים שיעור תורה בלילה מאוחר, ויש שם דוגמה 6 או 4 או 5 אנשים, אפשר למערך בברכה, מתי מברכים ברבים שיש למעלה מ10, על הדבר הזה אפשר לצורף גם נשים וגם ילדים. עכשיו, בדרך כלל, אנחנו, יש מושג תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם. תמיד פעלים תפילת ערבית מחשיכה, אבל מלא לאחר מכן מליקים נרות החנוכה. אבל יש כאלה אנשים שהם עובדים עד שעות מאוחרות ולא יכולים לצאת מוקדם. צאת הכוכבים משבילם, זה מטרה טובה לשאוף לשם, אני לא יכול להגיע בזמן הזה. עד אומר רבי שלום משאש, שבדבר הזה באמת אפשר להקל להם שקודם כל יגיעו לביתם, ידליקו אז את החנוכייה, ולאחר מכן יעשו תפילת ערבית. כי מתי, מה שאומר רבי שלום משאש, מתי אמרנו שתדיר ואינו תדיר, תדיר קודם, זה טוב כמו אנשי יישובים והמושבים, אם הייתם שם, עושים מנחה ערבית בסמוך. עד בשבילה, תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם. אבל הרבה מקומות שעושים תפילת ערבית גם שעות מאוחרות, ואין להם אף פעם זמן קבע להתפלל מוקדם עם החשיכה, אז אומר רבי שלום, יעשו קודם כל חנוכיה כמה שיותר מוקדם להרוויח פרסום הדניסה, ולאחר מכן יעשו תפילת ערבית. על מי חייב להדליק את החנוכיה? אמרנו ישוב ביתו, ומי המחויב? בעל הבית. עכשיו, יש פעמים שיש לדוגמה, מגיע הבן להתארח אצל אביו. אז אם הבן מגיע להתארח אצל אביו, והוא אומר, אבא, אני אוהב אותך, אני לא רוצה לצאת ידי חובת ההדלקה שלך. או בחור ישיבה, הוא אומר, אמנם אנחנו יודעים שאבא, איש הוא ביתו, גם בני הישיבה, בחורי ישיבה או חיילים בצבא, הם נקראים סמוכים השולחן אבי, הם צריכים חליפה, בגד, כל דבר, מי מביא להם כסף? אבא, אז גם אם הם בישיבה או בצבא, על מי הם סמוכים שולחן אבי הם, והם לא צריכים לברך באותו מקום, אבא מברך ופותר אותם. עכשיו, קודם טוב שאבא פותר אותם, שהם רוצים לצאת ידי חובת ההדלקה של אביהם. אומר אבי שלום, משש, אבל אם הבן לא רוצה לצאת ידי חובת האבא, אומר אבא, אני רוצה להדליק ולברך את הברכות בעצמי, יכול לך בן לא לצאת ידי חובת אבי ויברך. ולכן אם בן מגיע לאביו, ויש לו חדר מפרד, הוא רוצה שם להדליק בפני עצמו, גם יכול להדליק בחדר שלו בוודאי עם ברכה, ולא לצאת ידי חובת אביו. אגב, אם הבן רוצה לצאת ידי חובת אביו בתוך ביתו שמתארח אצלו, כגון בן הנשוי, אומרים, משתתף בפרוטה, כדין אחסנאי, אבל לכאורה, הדבר הזה לא ראינו שככה נהגו, למה? בן אדם, אביו נותן לו לאכול במאות שקלים, מעריח אותו נותן לו לאכול, יגיד לו, תן לי איזה חצי שקל שישתתף איתו בשמן, לכאורה בכזה דבר, הוא יכול מה? להיפגע אביו. אז זה לא נאמר להשתתף איתו בפרוטה, כי ודאי אביו נותן לו ומתנה לו חלק בשמן. מתי יש דין שצריכים להשתתף בפרוטה? כגון יש דירה של רווקים, שאז כל אחד של כל דבר יש הקפדה, יש חדר, יש זמנים, יש תשלומים, אז שעושים דוגמה, יש להם חלון אחד לאותם דירה של רווקים, אז הם צריכים להתחלק בפרוטות, כמו שמקפידים בכל דבר, אז גם זה לכל יש מקום, שאז יש מקום להגיד שיתחלקו בפרוטה. ולכן, גם אנחנו לפי עדות המזרח ולפי המערב בצפון אפריקה, בן שסמוך השולחן אביו לא צריך להדליק. אבל אם יש בן שהוא עצמאי, בחור בגר, ומזכיר דירה בפני עצמו, עובד בפני עצמו, מחלקה ומפרנס עצמו, אז בוודאי שהוא לא יוצא את החובת הדלקה של אביו, והוא חייב בהדלקה, בכל הברכות, ככל שאר דיני מצוות החנוכה. מה יעשה בן אדם שהוא הלך לחוץ לארץ? אדם הלך לחוץ לארץ, אשתו מדליקה בתור ביתו, אבל הוא איפה נמצא? בין הגויים. ואין שם לא יציאה במקום הזה, הוא לא רואה שם שום חנוכיה, אז איפה פרסום הדיניזה של אותו איש? נכון שמדליקים עליו בתוך ביתו, איפה מצווה? אז הוא יכול להגיד, אני מתכוון לא לצאת ידי חובת ההדלקה שמדליקים בתוך ביתי, ואז יכול להדליק אולי, אפילו לעצמו, כי עבורו יש לו מצווה של פרסום הדיניזה. ולכן מי שלא ידליק נר חנוכיה ביום ראשון, אשתו ידליקה, ולמחרת הוא מדליק את החנוכיה, ואז הוא יהיה בתוך ביתו, יכול לברר ברכת שהחיינו. ולכן מה יעשה חייל שאמרנו שהוא מדליק, כיוון שהוא לא הצליח שהוא עצמאי לחלוטין, או אז מה יעשה? ורואה חנוכיה במשקפת במקום רחוק, וכל הלילה לא יהיה במקום שיראה ביום הראשון את החנוכיה, ויש לו משמרת דווקא באותו לילה, הוא רואה את החנוכיה אפילו במשקפת, יכול לברך שעשה ניסים לאבותינו, וככה ראוי
לעשות. עכשיו, איזה שמנים אנחנו נוהגים להדליק את החנוכיה? שמן זית לכאורה, זה דבר הכי מהודר להדליק בימים הללו. כמו שמובא בגמרא במסכת שבת עמוד דף כ"ג. אמר רבי ישוע בן לוי, כל השמנים כולם יפים לנר, ושמן זית מן המובחר. באמת כל השמנים טובים, אבל עיקר איזה נר יהיה, ושם מביאים שזה מדובר גם הנר של שבת וגם נר של חנוכה, וככה נהגנו בצפון אפריקה להדליק בדווקא שמן זית, ואחד מן הסיבות גם, שמן זית, כמו שבבית המקדש היה דווקא שמן זית, אנחנו מקפידים לאמנם שעלתי גם מנרות שעבה וכל השמנים טובים, אבל אנחנו מן המובחר, ועל זה נאמר הרגיל בנר, שבת בנר חנוכה, אביאן לזוכה לבנים תלמידי חכמים, ולכן מן הראוי באמת להשתמש בנר דווקא שמן זית. עכשיו, בעניין נוסח הברכה, איך אנחנו נוהגים לברך בעניין נוסח הברכה? מנהגנו לברך, ברוך אתה השם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה, ככה נהגו רוב אבותינו ורבותינו. למה? ככה הגמרא גם, מה הנוסח הזה? על פי הגמרא בשבת, עמוד כ"ג, ששם נאמר להדליק נר של חנוכה, וככה גורס שריף, וככה גם גורס הרמב״ם. עכשיו, למרות שהשולחן ערוך פסק להדליק נר חנוכה, אנחנו נוהגים להדליק נר של חנוכה. עכשיו, המקובלים אומרים להדליק את הנוסח, להדליק נר חנוכה, שיהיה ראשי תיבות להדליק למד, נר וחד חנוכה, ראשי תיבות נחל, להמשיך הנחל וכו'. ואנחנו לא נוהגים על פי הקבלה, ולכן מרוב מרוקו נוהגו להדליק נר של חנוכה. עכשיו, ברגע שבירכנו הברכה הראשונה להדליק נר של חנוכה, מיד אנחנו עוברים לעשייתן, מצוות עובר לעשייתן, ומדליקים, מתחילים להדליק את הנרות, ועד אני ממשיך לברר את המשך הברכה, גם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, וגם ברכת שהחיינו כהברכה הראשונה להדליק נר של חנוכה, עד אני עובר לעשייתן בהמשך הדלקה, ותוך כדי הדלקה אני אומר שאר הפסוקים, ועד אני גם ממשיך לומר הנרות הללו וכו'. עכשיו, אם כי שם מעט החכמים, כמו רבי שלום השש, כמו שהוא מביא שוט שמש ומגן, הוא היה נוהג להגיד כל הברכות ברצף ועד לעבור להדלקה, אבל רוב יהדות מרוקו, לוב, טוניס, אלג'יר, ככה נהגו להתחיל ברכה להדליק נר של חנוכה, ומיד עוברים לעשייתן. עכשיו, כאן אני רוצה לעבור לדבר מאוד מאוד חשוב ועקרוני. אנחנו מצווים לחנך את הילדים למצוות. וכאן אני רוצה לומר, האם ילדים אפשר לכבד אותם להדליק נרות של החנוכה? אבא, תן לי להדליק. אז אם דוגמה אצל אחינו אשכנזים, כדברי הרמה על פי הרמב״ם לפי האיש מהדרין, כל אחד מהם מדליק חנוכיה לעצמו. אבל אצלנו הספרדים, כפסק השולחן ערוך, אנחנו מדליקים נר אחד לכל אנשי הבית, איך אומר, אפילו יהיו שם 100 אנשים, פותר את כל אנשי ביתו. כאן חשוב להביא אבן איש חי בפרשת וישב, אות י"ח. כתב, טוב לתת לאחד מבניו הקטנים להדליקם ביד נר הנוסף. מה זה נר הנוסף? שזה לכאורה השמש. כדי לחנכם במצוות, שגם בזה הנר הנוסף יש בו קצת מצווה, אומר הבן איש חי, וכן אני נוהג וראוי לעשות כך, לחנך את הילדים במצוות, אבל לא יתן להם להדליק מנרות של חיוב. אז משהו בבן איש חי, שאיזה נר נותנים לילד להדליק, אך ורק את הנר של השמש. הרב חיים פלאדי, זכר צדיק קדוש לברכה, הוא כותב בספר מועד לכל חי, סימן כ"ז, נות ל"ו. ומה שנותן בעל הבית לבניו הקטנים להדליק שאר נרות מן המהדרין, אין פדה, כיוון שכוונתו לחנכם במצוות ולשמחם. אז אם כן, לפי הרב חיים פלאג'י, אתה מדליק רק את הנר אחד שהוא החיוב, ושאר הנרות של המהדרין, מי מדליק? יכולים להדליק הילדים. וככה במרוקו נהגו, אב ישוע ממן שיבדל לחיים טוב, יזכן לרבן במרוקו, נתן לבנים שלו להדליק שאר נרות של המהדרין. ככה רבי אברהם, אבו חצי רבי שבבא חכי, והחתן שבבא סאלי, נהג את לבנים שלו להדליק הנרות. ככה נהגו בהרבה מקומות הרבנים והחכמים, וככה פסיקה במרוקו, לחנך הילדים במצוות. וזה דבר מאוד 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 חשוב להרגילם במצוות. אחר שגמרנו כל עניין ההדלקה, יש אנשי חסידים ואנשי מעשה, שנוהגים לומר שבע פעמים
וינועם השם עלינו מעשה ידינו כוננהו, ולומר יושב בסתר עליון, כך מובא בספר נר מצווה לרבי יוסף משאש, בספר מועד לכל חי רוחיים פלאג'י, ככה רבי שועה ממן אמר לי, המדקדיקים, ככה נהגו להדליק נרות ולכבד את כל אנשי הבית. עכשיו, בתפילת שחרית בכל יום ויום, אנחנו לפי שיטת מרוקו, שיש כאלה מגיעים לערובנך השם, איך מתחילים? מזמור שיר חנוכת הבית, וערובנך השם למה? כי הפסוק עוסק בעניין חנוכת הבית, שזה גם רומד עניין החנוכיה, אנשי האלה שולחים את פי הקבלה, לא מזמור שיר חנוכת הבית, על פי התיבות ושאר הספירות, והם נוהגים על פי שיטת באמת הקבלה. אבל אנחנו נהגנו להגיד, מזמור שיר חנוכת הבית, ככה נהגו יהודי צפון אפריקה. מאדרבה, לפרסם עניין החנוכיה. עכשיו, אבל אנחנו ויש כאלה מדות המזרח, ומיד עוברים להדליק את החנוכיה בבית הכנסת, תפילת שחרית, בלי ברכה, כי יש פרסום בדניסה, כל הציבור מגיע. אבל אנחנו במרוקו, ככה רבי שועה ממן אמר לי, שהוא היה רב, הערים, ציפור, היה בציפור, היה ברבת, צפי, מרקש ועוד, אומר, לא הדלקנו בשחרית כלל ועיקר בבית הכנסת. וככה חשוב באמת להעביר הדבר, עכשיו, וגם אלה שנהגו, כמו יהודי טוניס ולוב, להדליק בבית הכנסת, כמובן, בלי ברכה, אני מדגיש, בלי ברכה. עכשיו, בית תפילת שחרית שמגיעים לפתיחת ארון הקודש, עד אנחנו נוהגים לומר הפסוקים, נר לרגלי דברך, שזה רומז כל העניין של הנרות, עניין החנוכיה, וכאן חשוב לומר שהמנהג הזה עוד הובא בסידור אהבת הקדמונים למגורשי ספרד בעיר פס. לפני למעלה מ-500 שנה הוא כבר מביא אמינה, ככה גם כתוב ספר זה השולחן, יהודי אלג'יר, טוניס, זה ככה הסדר וככה נוהגים בתפילה להזכיר הדבר. עכשיו בואו ניגע בעניין של המגיעים תפילת שחרית בתפילת 18, וגם בברכת המזון שאומרים את הנוסח על הניסים, כאן חשוב לגעת במעט וכמה נוסחאות קטנים. אנחנו אומרים על הניסים בלי ו' ולא ועל הניסים. כהן גדול חשמונאי ובניו ולא חשמונאי ובניו. ולא כמו בן איש חי ורב חיים פלאג'י שכותבים חשמונאי. ואז אומרים לשכחם מתורתך. ועוד דבר, וקבעו שמונת ימי אלו בהלל גמור ובהודעה. זה עניין הנוסח. עכשיו, לאחר כבר ניגע בעניין קריאת התורה. ביום הראשון קורא הכהן פשוט מברכת כהנים עד ויקריבו אותם לפני המשכן. לוי עולה משם עד לחנוכת המזבח, שלישי עולה ממשיך עד בן עמינדב. וככה שאר הימים הכהן קורא את הפרשה של אותו היום עד מלאה כתורת, הלוי חוזר עד הסוף, והשלישי חוזר וקורא את כל הפרשה של אותו היום. מה עושים ביום השמיני? ככה נהגו ברוב מרוקו. שהכהן קורא פרשת היום השמיני כולו, הלוי קורא פרשת יום התשיעי, והעולה שלישי קורא מביום העשירי, עד וכן עשה את המנורה. ככה נהגנו ברוב יהודי מרוקו, וכאן אני מגיע לסוף התפילה, לאחר הובא לציון קדיש תתקבל, עד אנחנו לא אומרים בית יעקב לכו בן אלך, ולא אומרים את העניין גם של מזמור של יום, כמו שרבי שלום משש כותב בשו"ת שמש ומגן חלק, ד' סימן כ' ג', לא נכון לומר שתי המזמורים ולכפול שני היום שתי פעמים שזה לא ייתכן מדינא דגמרא, ולכן אנחנו מדלגים גם על בית יעקב, מה אנחנו אומרים? אך ורק מזמור שיר חנוכת הבית שעוסק בעניינה דיומה, ככה נהגו גם לדלג על בית יעקב, ככה היה מנהג הקדמון בעיראק, יהודי טוניס, לוב, אלג'יר, נהגו לדלג על אמירת בית יעקב. כאן חשוב לומר, מלבד ראש חודש טבת, עד אנחנו נוהגים לומר, גם נוסיף איזה מזמור, ברכי נפשי אחרי המזמור, שמזמור שיר חנוכת הבית. אנשים נוהגות שלא לעשות מלאכה בזמן שהנרות דולקות. ויש נשים שנהגו להימנע מלעשות מלאכה שיש בה טרחה יתרה, רק ביום הראשון וביום האחרון, וככה רבי יוסף משאש מביא בנר מצווה, ששתי המנהגים אותם כך נהגו. יש עניין שאם דוגמה נופל שלא נדע אזכרה באותם ימים, האם אפשר לעלות בשבעה או השלושים או יום השנה בימי החנוכה, צריך לדעת שרבי שלום משאש
פשוט שמש הוא מגן חלק ד' שעונה שם תשובה לרב של בית שמש רבי שמעון ביטון, שם יאריך ימיו ועד שנותיו הנעימים. שהוא אומר שאם יש אזכרה בו ביום נופל, שבעה או שלושים או יום השנה, אפילו ימי החנוכה עולים לציון לעשות את היום הפקידה. וככה נהגו גם, ככה נהגו גם ונהגו העם ונהגו בעיר צפרו. אבל אמר לי רבי שועה, מה מזכן רבני מרוקו, שאם זה גורם לבכי, אז לא יעלו. אבל באמת זה שאר הרי מרוקו במרקש, בקזבנקה, בפס, באלג'יר, בעוד בבגדד ועוד הרבה מקומות, בימים הללו לא עולים מבית תלמין. אז מה עושה שזכרה? לפני החנוכה העולים, שלא יבוא לידי בכי וצער. עכשיו, כאן חשוב להדגיש, אגב, הנהגה מאוד מאוד חשובה. כאן חשוב לומר, הנהגה מאוד מאוד חשובה, שאנחנו נוהגים, לעצור, אנחנו נוהגים לומר לציבור שאנחנו נוהגים בראש חודש טבת, היה מנהג מאוד קדמון, היה אחד בעיר תפילל, היה יד ימינו של רבי יעקב אבוחצירא, קראו לו רבי אליהו זיני זכר צדיק קדוש לברכה. הוא היה באמת במשפחה שם נוהגים, עד היום גם בהרבה מקומות במרוקו, שאוכלים סופגניה עם הספיד ועם השמן, שבשמן בו נעשה הנס, דווקא דווקא מתי? דווקא בראש חודש טבת. למה? אז שמעתי הסבר מרבי יאו זיני, ראש שיבת אור וישועה, כלומר יש לנו מנהג יהודי טוניס לוב אלג'יר, אפילו גם תימן, כל ראש חודש מה אנחנו נוהגים להדליק נר לכבוד ראש חודש, נכון? עד כאן יש לנו גם עניין נר ראש חודש שננס נעשה מדליקים בשמן, וגם יש לנו עניין למה עושים סופגניות דווקא בתוך שמן שבהם נעשה הנס, לכן דווקא נהגו לעשות ספין דווקא ביום של ראש חודש, ראש חודש טבת. אגב גם יש את המנהג של אכילת דברי חלב, למה? הרי ידוע שראש האויבים שהיה לנו באותו תקופה, מי זה היה? אליפורנו מלך יוון. ויהודית הגיעה ונתנה לו הרבה לאכול מאכלי חלב, מאכלי גבינה, עד שהצמא מאוד מאוד מאוד, כי מאכלי חלב הרבים מרבים צמא, פעם נתנה לו לשתות יין, שקרה אותו וערפה לו את הראש וטלתה את הראש שלו. וזה הסיבה שבאמת נוהגים בימים הללו זכר לדבר לאכול מעט מנהגי חלב. ככה מצאתי בספר לקר טוב לרבי יוסף פינטו זכר צדיק קדוש לברכה לפני 200 שנה במרקש, פרשת וישב, כך הוא כותב, שלכן זה הסיבה שגם נוהגים לאכול מאכלי חלב למנהגנו מעט בימים הללו. וזה כאן חשוב גם לומר, יש רבי יהודה, רבי יהודה טולדנו. רבי יהודה טולדנו מביא שבן רבי מאיר טולדנו, הוא אומר ככה, ואסור אין להקל בשום מנהג, אפילו מנהג קל, והתחייב כל נכון לעשות משתה ושמחה ומאכל לפרסם הנס שעשה שמטבח עמנו באותם ימים. אגב שהרמה אומר נס, איזה גם נס היה, מעבר לנס שניצלנו מגויים, יש גם נס שבאותו יום היה, כמו שהרמה כותב, שזה גם היה יום חנוכת המזבח, שזה עוד שמחה להרבות, אבל אין חובה לאכול סעודות, יש מצווה להרבות מעט בסעודות מצווה, יש אומרים שזה חובה, יש אומרים שזה רשות, ולכן, בפשט המנהג לעשות סופגנים לאכול אותם עם דבש, ודווקא שקלוקולים אותם, תגנים אותם השמן. למה זכר לנס שבו נעשה הרי, במה נעשה הנס, היה מעט שמן והתרבה, זכר לברכתו. ואותם המנהגים אומר, אין לבז אותם, ומי שניגם זריד ומשתדלו, כי הם עיקרים נעשים. ולא יעבוזו במנהג האומה, וכבר אמר הנביא, עליו השלום, ואל תיטוש תורת אמך, דעת אומה, כן, ואל תיטוש תורת אמך. ולכן אגב ראיתי שהבן ישחק כותב דבר מאוד נפלא בספרו ידי חיים, מצווה בשמן זית, כאמור רבותינו זיכרונם לברכה, אכילת זיתים מה גורמת לשכחה, והשמן מה עושה? זכירה. ואב משכח בן מפקח, שהיוונים רצו לשכחה מן התורה, וכמו שאנחנו רואים בתפילה שם דם חוט היוון הרישה, למה לשכחה מהתורה ולהעבירה מחוקי רצונך? אך ישראל גברו ולא שלטה בהם השכחה שקשורה בזית, אלא שלטה בהם הזכירה שקשורה בשמן זית, ולכן הם מדליקים דווקא בשמן זית. ולכן המצווה באמת דווקא להקפיד לעשות את הספין והסופגניות בשמן, בדבש, כמנהג אבותינו. ואתם יודעים שמי שנולד בימי חנוכה, איך קוראים לו? ניסים או מתתיהו, ולבנות קוראים יהודית. אגב,
מה ש... כן, מה השאלה? כבוד הרב הזכיר שהאנשים לא נהגו לעבוד בזמן שהנרות דולקים, האם זה נכון לגבי היום? אז ככה, באמת ככה היה המנהג הקדום, ויש בזה כמה הבנות במפרשים למה לא עשו מלאכה. קודם כל, כי זה יום טוב של אנשים, כמו יהודית, שהיא על ידה היה ניצחון הגדול, שהרגו את מלך יוון. אבל הראיתי עוד סיבה שמבין למה שאנשים לא, אם יתעסקו במלאכה, יתרצו לדמוע את תופעות בגד, ירצו להתקרב ליד המנורה, החנוכיה, ולראות איך, וליהנות מהנרות, למרות שאתה שמש, זה עוד סיבה. לכן בימינו, באמת, אם נשים לא עשו מלאכה בכל ימי החנוכה, יש יכולת שאיך אומרים, כמה שאדם בטל מן המלאכה, יכול להגיע לדברים לא טובים, בפרט אנשים שהם רגילות לעשות את המלאכה יום יום, מדי יום ביומו. מכל מקום, עיקר ההלכה, בשעת ההדלקת החנוכיה, שזה זמן של המחצית השעה, שזה עיקר החובה, לא יעשו כל מלאכה, וזה ודאי זה מדינה. שער הזמן, מן הראוי שלא יעשו מלאכה, יש כאלה מקפידות כל זמן שהנרות דולקים, דולקים, וגם דווקא מינה, אם אתה שואל, אם אישה קבלת יש לה יום חופשי, או יש לה לדוגמה, יכולה להוציא איזה בונוס, איזה יומיים מתנה, אתה עושה כמו שהזמנו, שרבי יוסף משה שומר, שיום הראשון ויום האחרון לא עושות מלאכה, לא יעבדו במלאכה. אגב, מה זה מלאכה? תפירה ושאר דברים. אם הוא רוצה לדוגמה לבשל מאכל לילדים, לבשל, כמו שבכל המועד לא עושים מלאכה. אבל מותר לבשל, כי לבשל זה לא נקרא מלאכה. מכל מקום, מסקנות, מה ששמעתי מהם, לא, גם בישולים לא עושים, במחצית השעה, בזמן הכל כבר היה מוכן, עוד לפני, לפני הדלקת החנוכיה. מכל מקום לא הספיקו, ילדים רעבים וכדומים, או עניין שלום בית, מותר לבשל, כמה שבישול זה לא נקרא מלאכה. ולכן מה שאתה שואל, אם יש לזה פטור, תעשה יום ראשון ויום האחרון. אגב, מעניין, דווקא אמרנו מחצית השעה. יש ספר שהזכרנו כבר לקח טוב לרבי יוסף משאש, לרבי יוסף פינטו, זכר צדיק וקדוש לברכה, לפני 200 שנה, מאיר מרקש, הוא אומר, הנה, על פי ההלכה טוב לעשות מחצית השעה. הנה מה טוב ומה נעים אם ישים את הכוסית שידלה כמה זמן השמן, שעתיים, שעוד יותר מצווה שלהרבות פרסום הדנס, לא שזה חובה, ככה מצד הצדקות, גם היום הכוסיות של השמן, ודאי שיש בהן למעלה ממחצית השעה. כאן אני רוצה עוד דבר לפני שנסיים לגעת, ושבת חנוכה. אז כמובן שהם מדליקים ביום שישי מפלג המנחה כמה שיותר סמוך לשבת, עם ברכה כמובן, ואז מי ש... וגם בבית הכנסת, מדליקים בבית הכנסת, שזה משום פרסום הדניסה. עכשיו, בתפילת, בקבלת שבת מזכירים במה מדליקים, ונגענו שבליל שבת, חנוכה, לא אומרים במה מדליקים, למה? שם מוזכר, הם מדליקים בשמן זה, בשמן זה, בפתילות כאלה ואחרות, ובחנוכה, כל השמנים מותרים, כל הפתילות מותרים, ולכן באמת לא, זה הסיבה שלא מזכירים במה מדליקים. במוצא שבת, המנהג בבית הכנסת קודם כל להדליק את הנרות ואחר כך מבדילים על הכוס. אבל בבית קודם כל עושים הבדלה ולאחר מכן מדליקים את החנוכיה. ונסביר איך בבית הכנסת מדליקים קודם כל את החנוכיה. כי אם יעשו הבדלה אחר כך כל הציבור יצא. איפה פרסום הדניסה? אבל תשאלו איך הוא יכול להדליק את החנוכיה. הרי עדיין לא עשו הבדלה, צריכים לדעת. באמירת אתה חוננתנו בתפילת ערבית שמוצא שבת, יהיה מותר לאדם לעשות מלאכה, מיד אחרי תפילת ערבית, לעשן, לעשות כל מלאכה. אבל בשביל לאכול ולשתות, מה צריכים לעשות שיהיה מותר לאכול ולשתות? לעשות הבדלה על הכוס. ולכן, בגלל שאמרנו אותה חוננתנו, ורוצים שכל הציבור כמובן יתעכב, שיראה את החנוכיה, מיד אחרי הערבית, קודם כל מדליקים את החנוכיה, שהציבור יראה את הנרות עצמם. ולאחר מכן עושים הבדלה על הכוס. אבל בבית, קודם כל מדליקים החנוכיה, ולאחר מכן מה עושים? לאחר מכן יעברו בלהדליק, לאחר מכן יעברו בלהדליק את החנוכיה. כאן חשוב להדגיש דבר מאוד מאוד חשוב, שאנחנו נוהגים בכל יום ויום, ראיתי את השולחן ערוך, שהוא אומר אפשר לקחת את הפתילה של אתמול, למשוך אותה טיפה קדימה ולהדליק אותה למחרת. אבל אנחנו במרוקו נהגנו בכל יום ויום, בכל יום ויום, להחליף את הפתילות באדרבה, נשים, טובות באדם, צמר גפן באדם, כמו שכותב הכל בו בסימן ממדלת, למה? נהגו לחדש הפתילות בכל לילה, זכר למקדש, שהיו מחדשים אותם בכל לילה, אל מנורת המאור. לא שזה פי הלכה, אפשר למשור את הפתילה ולהדליק באותה פתילה של אתמול, וכן להשתמש בשמן של אתמול, אבל אנחנו נהגנו להחמיר, כמו בבית המקדש, להדליק בכל יום ויום להחליף את הפתילות, ואנשים טובות את הצמר בידם. עכשיו, חשוב גם להגיד מה אנחנו מרוויחים בדבר.
אם לדוגמה ביום השני והשלישי כל יום מדליקים מצד ימין לשמאל את הנר החדש, אם בטעות ניקח את השמן, את הכוסית של הנר החיוב, נעביר אותה ליום של ההידור, ומה יוצא? שהורדתי את הנר החיוב, ומה השתמשתי בו? להידור, כביכול שהורדתי אותו במצוות, ככה יש אחרונים שאומרים. אבל אם מנגן שאנחנו פה כל יום ביום מחליפים את הפתילות, אין מציאות להתבלבל או להחליף הפתילה של אתמול, שאם זה היה נר חיוב, ואיתו להדליק את הנר של ההידור, שאת כביכול יוריד במצווה, וגם בזה אנחנו מרוויחים. עכשיו, יש סגולה ידועה שהשמן, עכשיו יש מדין, שהנה הדלקת את החנוכיה בצורה רגילה, ותוך כדי פתאום גזר רוח לא מצויה, והתחבא החנוכיה, כיוון שקפטיין לא צריכים להתחבא, התחבא. עכשיו, מה עושים עם הנר? או אם החנוכיה דקה מעל מחצית השעה והתחבא ויש הרבה שמן, מה עושים איתו? אפשר להשתמש ביום למחרת. אבל יש כאן לוקחים את השמן שנותר ועושים בו סגולה. אם יש חז ושלום שושנה ברגל, זה טוב למרוח או להולדת, זה סגולה, השמן הזה ידוע שהוא כסגולה שמרפא. אבל מה הבעיה? בגלל שהקצנו את השמן, למה הקצנו את השמן? לחנוכיה עצמה, אפילו לשבת, לא, אני לא יודע אם מותר להשתמש, למה? בין כל נרות שמן של החנוכיה, אנחנו לא אסור לנו ליהנות מהם. ונר שבת למען נוער, ונר שלום בית ליהנות מהנר. אז איך נוכל להשתמש בשמן של החנוכיה, אפילו להדליק בו נר מצווה כמו נר שבת. לכן אנחנו צריכים, או רוצים להשתמש בשמן לסגולה. איך אתה מוריד מסגולה שמן שיש בו קדושה שאסור ליהנות ממנו? לכן צריך לעשות תנאי. שמן שאם התקפתה אינו צריך, או שמן שיהיה נותר, מן הקנקנים נעשה בו נס השושנים לרפות כמו עניין השושנה, יהיה מותר לנו להשתמש בשמן. ולכן מה שנגע בשעת ההדלקה זה למצוותו, לאחר מכן מותר לנו לקחת את השמן לעניין הרפואה וכדומה. מה עושים עם הפתילות שנותרו? מה נעשה עם הפתילות שנותרו? צריך לדעת שיש שולחן ערוך. שולחן ערוך כותב שהשמן שנותר והפתילות שנותרו, בסימן תף קוף עין זין סיב דלת, ושורפו בפני עצמו, שהרי הוקצה למצוותו. ובמרוקו נהגו לעשות ככה, סיפרו לי הבנים של הרב דוד עובדיה, וגם סלם נוהג בחוכמה לרבי יוסף בנאי מובה, שמסורפים את הפתילות עם השמן שנותר, והרווקים והרווקות מדלגים על הדבר, סגולה להינשא ולהתחתן. ועד רבה, זה מציל מפני הפורענות. ולכן בזמן הדלקת נרות יש עניין, בני הבית שרים שירי החנוכיה, כל ענייני החנוכה, ויושבים מחצית השעה, נסתכל על הנרות ומדברים בעניינה דיומה, ועד רבה זה עת רצון להתפלל ליד החנוכיה. ולכן צריך לדעת אחי ורעי, יש הרבה מסיבות דמי החנוכה, יש הרבה דברים חשובים, וצריך גם להיות עם בני הבית כמובן, אבל צריך לדעת מה רצו לעשות הגויים אנשי, אבל מה רצו לעשות? לשכחם תורתך, שלא יהיה תורה. לכן עד רבה בימים האלה צריך, בימים ההם בזמן הזה להרבות תורה ומצוות, והיא רצון שבורא עולם יעשה איתנו, בימים ההם בזמן הזה יאבד את כל אויבינו, יזכה בזכות הימים הללו להתקדש ולהרבות תורה ומצוות.